שלום לכל הנגנים וכל הנגניות, אני יוני בלייך מטו-אונליין, הפלטפורמה היחידה שמשלבת לימוד עצמי מסרטונים מוקלטים באינטרנט ושילוב של מורה פרטי, אמיתי, אנושי, שמלווה את התהליך אונליין. למדנו לנגן את אקורד D, את אקורד A ואת אקורד E, ששלושת האקורדים האלה יכולים להרכיב שירים. למדנו גם להחליף ביניהם מהר, ועכשיו הגיע הזמן לנגן שירים. העניין הוא שמוזיקה מורכבת קודם כל ממשהו שנקרא קצב. לא הרבה יודעים את זה או מבינים את זה, אפילו לא נגנים די מתקדמים. אבל הדבר הכי חשוב במוזיקה הוא הקצב. האוזן שלנו הרבה יותר רגישה לשינויי קצב ולטעויות בקצב, מאשר לשינויים בפיץ', מה שאומר בשינויים בצליל. אם ניגנתי אקורד לא נכון או תו לא נכון בתוך האקורד, זה לא נורא. כל עוד אני שומר על הקצב, בעיקר במדורה, כשאני מנגן או גם בהרכב, כששאר הנגנים מסתמכים על מה שאני עושה. לצערנו רוב הגיטריסטים לא חזקים בלשמור על קצב, היחידי שפחות טוב בזה זה הזמרים והזמרות, אבל אנחנו נתחיל היום בשיעור הראשון של קצב שנקרא ביט, ואיך אנחנו מנגנים על הביט כשמנגנים שירים. אז אנחנו נתחיל מהקצב הכי פשוט, שזה נקרא 4 רבעים. רוב השירים המערביים או בכלל הם בקצב של 4 רבעים. מה זה אומר? אם אני סופר 1, 2, 3, 4 ואנחנו מתחילים לנגן 1, 2, 3 and מתחילים לנגן, יהיה לי 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 אני יכול ללכת ל-D. יש לי פה ביטים, טק, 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 1, 2, 3, 4. זה נראה פשוט מאוד, וזה באמת פשוט מאוד, אבל כדאי לשבת בבית עם צ'ארטים של תווים, עם כל מיני דפי אקורדים, אנחנו נפרסם, וגם יש מלא אתרים עם אקורדים, למצוא שירים עם D, A ו-E, ולראות איך תמיד השירים נשמעים ככה. מקסימום זה כתוב לי פעמיים את A, אז זה יישמע ככה. ועוד פעם. לשים לב שאני מנגן כל פעם מהמיתר הנכון, ובמיתר 5 במקרה של A, ומיתר 6 במקרה של E. ופשוט לנגן שירים, ובקצב הזה, בפריטה הזאת של 4 רבעים, פריטה פשוטה. אחר כך זה מתפתח, יש גם פריטות שעולות למטה, יש פריטות עם אצבעות כמובן. אבל להתחלה, הבסיס מאוד מאוד חשוב לשמור על התיבה הזאת. נשים לב שלפעמים יהיה חצי תיבה, ואז זה אומר ש-1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. ראיתם? בין ה-E לבין ה-A הייתה חצי תיבה, ספרתי רק 2. עדיין ה-A היה בספירה של 3. 1, 2, 3, 4. אז זה שיעור ראשון בקצב, חשוב מאוד לתרגל ככה, זה כבר מתחיל אפילו להיות קצת כיף, למרות שזה אולי נראה קצת פשוט ורוצים לרוץ הלאה, לנסות ליהנות מהמעט הזה שלמדנו עד עכשיו, ונמשיך בשיעורים הבאים. תודה רבה, אני יוני בלייך מטו-אונליין, הפלטפורמה היחידה שמשלבת לימוד עצמי מסרטונים, בשילוב עם מורה פרטי באינטרנט אונליין שמלווה את התהליך, נותן הערות, ותודה רבה, נפגש בשיעור הבא, להתראות.